עבדי השם שבכל דור ודור, אלו שהולכים על חוט דק כמו לוליין שנמצא בגובה של 30 מטר, וצריך להיזהר לשמור על האמצע, על החוק. אדמור מקוצק היה אומר, אני עומד רגל אחת שלי ברקיע השביעי, והרגל השנייה שלי היא בשאול תחתיות. מה זה אומר? שהניסיונות אצלהם היו כל כך גדולים, עד שהוא יכול להיות להרוויח את הרקיע השביעי, יכול ליפול לשאול תחתיות. כמו שאמרתי מקודם, זה אנשים שנמצאים בהיכל המלך, גבוה מאוד, וכפי היכולת לתקן ולהתרומם, ככה היכולת להחריב ולשבור. אז יש את המצב הקבוע של הקליפות, שזה נקרא הביעד הקליפות, ויש את מה שבכל דור ודור, האנשים השייכים, הם או מוציאים טרף, כמו שכתוב, חיל בלה ויקיענו. זאת אומרת, הצדיקים מכריחים את הסטרא אחרא להוציא את כל הניצוצות דקדושה שהם בלעו, לוקחים מהם כלים, אורות, ניצוצים וכלים, ומתקנים אותם ומשיבים אותם לקדושה. ויש להפך, שהסטרא אחרא מצליח לשכנע את האדם לפגום בריתו. זאת אומרת, הוא לא שומר על האמצע. נתנו פה דוגמה מהלוליין, שהולך 30 מטר גובה, צריך לשמור על האמצע, אחרת ייפול. הקו האמצעי, זאת אומרת האיזון, בין הנשמה לבין הגוף, בין אמונה לידיעה, בין רצון להשפיע לרצון לקבל, כל העניין הוא לשמור על האמצע, זה נקודת הקדושה. והכוחות של הסטרא אחרא מנסים לסחוב, או ימינה או שמאלה. או ימין בלי שמאל, או שמאל בלי ימין. ואז מתרבה השפע שיוצא לסטרא אחרא. אדם צריך לדעת בכל רגע ורגע איך לנווט את עצמו, במי לבחור.